לכולכן. מדינת ישראל מתמודדת בשנים האחרונות עם גל של תגובות נגד לקידומן של נשים בזירות שונות. גל אשר תופעותיו השונות מכונות לרוב בתקשורת כהדרת נשים. ברם, עד כה לא הוקדשה תשומת לב מחקרית לאופן בו גברים חרדים, הנמצאים לעתים קרובות במוקד דיון זה, כמי שאחראים לתופעה, בכלל מבינים את המושגים החברתיים אישה ונשיות. סוגיה זו הפכה לעתים קרובות למובן מאליו שאינו צריך בחינה מדוקדקת, ולכן האופן בו נתפסות נשים בתודעה הגברית חרדית חמק שוב ושוב מהתייחסות מחקרית משמעותית. הרצאתי זו מבוססת על עבודת תזה בנושא זה, שבמסגרתה רואיינו רעיונות עומק 10 אברכים מילואים בוגרי ישיבות עילית במגזר החרדי, כדוגמת חברון, פונוביץ' ועוד. כאשר מטרת העבודה הייתה לחשוף את תפיסותיהם המגדריות של המרואיינים כלפי נשים. המחקר ביקש לשים דגש על ההצדקות עליהן מבוססות תפיסות אלה, ולאתר את העוגנים הרעיונים עליהן הן נשענות. מחקר זה כבר מראשיתו יצא מנקודת הנחה כי גברים חרדים אינם מקשה חברתית אחת, ובין גברים בזרמים ובקבוצות שונות בחברה החרדית ישנם הבדלי מעמד וכוח חברתי. הבדלים אלה מקנים למי שנמצאים בראש הפירמידה החברתית ונתפסים כמי שמייצגים באופן מלא את האידיאל החברתי הקבוצתי הדומיננטי, כוח תרבותי משמעותי. הנחת היסוד בעבודה זו גרסה כי אברכים אשכנזים, ליטאים, בוגרי ישיבות אלית, הם הגמוניה גברית בחברה החרדית. ומסיבה זו מניח המחקר כי תפיסותיהן של הקבוצה מבנות את נקודת המבט החברתית המקובלת כלפי נשים. רעיונות אלה נותחו באמצעות גישות תיאוריה מעוגנת בשדה, לפי התיאוריה נבנית מתוך הממצאים שעולים מהשדה וכפרי דיאלוג שבין החוקרת והמרואיינים, וכן ניתוח שיח ביקורתי. פריזמה זו אינה מתמקדת בצורת ניתוח ספציפית, אלא בוחנת את הרעיונות בראייה ברכותית. הטקסטים נבחנים כמשעתקים או מתנגדים לכוח חברתי מתעלל וסטריאוטיפיזציה של קבוצות שוליים. אקדים ואומר כי ההנחה המחקרית הרווחת על חברה החרדית היא של חברה נשענת על ייחודיות תרבותית דתית. כלומר, שמעין יחידה חברתית מסוגרת אשר מתנהלת לרוב בשיג ושיח פנימי משלה, שכמעט אינו מושפע מלכי הרוח בחברה הישראלית והמערבית. ההנחה הזו נשענת על תפיסת החרדים כתרבות מובלעת, לפי הגדרתו של עמנואל סיוון, מבוססת לטענתי על תפיסה אוריינטליסטית מוקדמת של חוקרים המגיעים לרוב מחוץ לשדה. בהקשר של עבודה זו, תפיסה זו תבקש לטעון כי מתקיים בחברה החרדית מימד ייחודי, תרבותי ואחר שדרכו מתעצבות הציפיות. שיח הצידוקים הדתי לא עלה באופן מובהק במהלך רעיונות אלה. בהמשך הציג אף כיצד הם מגלים התנגדות לחלוקת התפקידים המקובלת בחברה הליטאית והחרדית בין גברים לנשים. המחקר חשף למעשה שני ממדי משמעות שסביבם ניתן להתבונן בממצאים שעלו מתוך הרעיונות, ודרכם מציג את הממצאים בהרצאה זו. המימד האוניברסלי והמימד הפרטיקולרי. אז המימד האוניברסלי. מה גיליתי? בקרב חברי הקבוצה התקיימה הבנה של אישה ונשיות, בהתאם לתפיסה אירופאית מסורתית. הבנה זו הוצגה על ידי מרואיינים באופן הופכי ודיכוטומי לגבר וגבריות, למשל אישה היא רגש, גבר הוא שכל. לחלופין ובנוסף אישה היא טבע וחומר, גבר הוא רוח. תפיסות מהותניות אלה רואות נשים כמשויכות לטבע דרך גופן והתהליכים הביולוגיים שעוברים על גוף זה כהיריון ולידה. הביולוגיה במקרה הזה מתרחבת גם למימד של העיסוק הנשי והשאיפה הנשית. נשים המוצבות שוב ושוב בתודעה של מרואיינים סביב גוף, גם דרך פרקטיקות הנוי שהן מבצעות בו, החל מסידור צופרניים ותשומת לב לביגוד, וכלה בשאיפתן המתמדת לחומר, דרך צרכנות ועיסוק בלתי פוסק באסתטיקה של המרחב הפיזי והאנושי סביבם. דמות האישה על פי המרואיינים תואמת גם את התפיסה התרבותית הפטריארכלית המקובלת כמפוצלת לנשים טובות ונשים רעות. התייחסות חיובית ואוהדת ניתנה בעיקר לדמויות המציגות הזדהות עם תפקיד אימהי של הקרבה והתמסרות לאחר, אסתטיקה, שמרנות מינית וגם פרנסה מכובדת כנשות הייטק. הכניסה של ההייטק אל תוך המשוואה הזו אמנם נראית על פניו כחריגה מהסטריאוטיפ המקובל, אך היא עשויה להתאפשר מטעמים שונים. קודם כל, חלוקת התפקידים המגדרי בקבוצות שונות מתאפיינת פעמים רבות בפרדוקסליות וחוסר עקביות. סתירות אלה חושפות בעצם קיומן כי אותם תפקידים טבעיים לכאורה הם פרי הבנייה חברתית ועניין תרבותי ודינמי. שנית, יש פה המשך קישור של נשים למישור החומרי והמשך הדאגה לבית ודייריו שמתבטאת בפרנסה. שלישית, יש פה גם הבנה מפוקחת של גברים כקבוצה שהאינטרסים הקבוצתיים שלהם דרושים מנשים לייצר גם פרנסה.
רביעית, בעירייה מרקסיסטית נהוג לראות כוח כלכלי בידי נשים מפתח לקידום שוויון. גם אם נמשיך ונצמד לגישה הזו, אין שינוי במקרה הזה, כי מקור השליטה בתוצרת נותר בידיים גבריות. אכן נשים מביאות את הכסף, אך מי שהופך לבעלה והוא מחליט מה יעשה בו, הוא הגבר. תחת הקטגוריה נשים רעות או שליליות נמצאו נשים אזרחיות ונשים חרדיות מודרניות, כלומר כאלה שמתאפיינות בלבוש מוחצן. בשני המקרים מדובר בנשים שנחוות על ידם כמיניות יתר למידה, ועל כן נתפסות כשליליות וכפורצות את גבולות הסדר החברתי השמרני, ובמקרה המזרחי גם את הסדר הלבן. תפיסות אלה מצביעות שלא רק ההבנה של נשים אינה נתפסת אצלם כנובעת מהדת, אלא מאמיתויות אוניברסליות במרכאות, היא מתכתבת גם עם האופן בו גברים לבנים, לא פמיניסטים ולא דתיים בהכרח, מבינים נשים בתרבות מערבית כיום, ונשענות על אותם דיבויים תרבותיים על נשים שחורות כמסמלות מיניות לא מרוסנת. הדמיון ממשיך גם בנוגע לפמיניזם, החל ממסע ומתן על גבולות הפמיניזם, ופמיניזם טוב ופמיניזם רע, אותו מנהלים גברים מחוץ למעגל הפרו-פמיניסטי ולמה הם מוכנים שיהיה ולמה לא. למשל, דוגמה מהמחקר, זה בסדר לבקש שלא תהיה סמכות גברית במוסד חינוכי לנערות, לא בסדר לבקש השוואת שכר בין גברים לנשים. עמדה נוספת שגם הייתה משותפת היא דחייה גורפת והתייחסות לפמיניזם כשדה קרב בין המינים. אמירות כמו שזה בעקבות מלחמה ושפמיניסטיות הן כוחניות וכביכול ניצחתם, כלומר תפיסה של אימות ואיום. בקרב הקבוצה לא היה גם הבדל משמעותי בהתייחסות לנשים שהוגדרו כפמיניסטיות מול נשים שהוגדרו כגבריות. בשני המקרים מדובר לפי תפיסתם באישה עצמאית או שתלטנית, לפי חלקם משכילה, אשת העולם הגדול כלשון אחד מהם, שמאתגרת את התפקידים היהודים לכל מגדר בחברה פטריארכלית שמרנית. הממצא המעניין שאני רוצה להזכיר הוא שמתקיים סטנדרט כפול באופן בו מקבלים ומעריכים חלק מהמרואיינים נשים חילוניות המבטאות אוטונומיה, כוח פוליטי או כלכלי. למשל, כותרת ההרצאה שמוזכרת שם חברת הכנסת מרב מיכאלי, צוטטה על ידי אחד המרואיינים כאוטוריטה, כשנשאל על ההבדלים לדעתו בין גברים לנשים. הוא הגיב במילים, מרב מיכאלי אמרה פעם ברעיון שאין בכלל הבדלים בין גברים לנשים, שכל ההבדל ביניהם הוא בכלל לא נכון, הוא מגיע ממגדר. האם זה פוליטיקלי קורקט לצטט את מרב מיכאלי? הפנה את השאלה אליי. ואחרי שאספתי את הלסת גם ניסיתי איכשהו להגיב. מרואיינים נוספים הזכירו נשים כמו רקפת רוסק אמינח, חוסרת המשפטים האלה שקד, בהערכה רבה. לעומת זאת, שהצגתי מולם דמות של אישה חרדית בתפקיד ציבורי דומיננטי, רבקה רביץ, ראש לשכת נשיא המדינה ראובן ריבלין, זה ציטוט מאחד התגובות כלפיה. את שואלת אותי איך אני מתחבר לנושא של רבקה רביץ? לא מבין את זה. ודרך אגב, זו דוגמה למישהי שהיא קצת גברית, אולי קצת הרבה, וזה אולי יכול להפריע לבעלה. אני לא אקרא לזה שתלטנית, אבל היא טיפוס גברי, זה דבר חריג להזיז עניינים ברמה כזו. דבר חריג סטטיסטית, מול כל אישה בעולם. תסכימי איתי? יש לציין שיהיו התייחסויות משתלחות הרבה יותר. טענתי שקבלה של אותן נשים חילוניות מתאפשרת כמחוץ למעגל השליטה שלהם. בנוסף, אותן נשים לא מערערות על הסדר החברתי המגדרי בתוך החברה החרדית. לעומת זאת, נשים חרדיות? כן. המימד השני שדרכו ניתן לבחון את הממצאים בעבודה זו הוא המימד הפרטיקולרי. אקדים ואומר שלשאול גברים חרדים שאלות שעוסקות ברשות הפרט וביחסים המשפחתיים, זו משימה מורכבת ומאתגרת במיוחד. מבלי להיכנס יתר על המידה למורכוביות המתודולוגיות של עבודה זו והדילמות שצצו במהלכן, אתם מתארות לעצמכם שהיו הרבה, אציין כי שאלות רבות התמקדו בדמויות נשיות שמקיפות את האברך החרדי בתוך המשפחה, מתוך הנחה שהתבררה כנכונה שאין להם קשרים ישירים וקרובים עם נשים מחוץ למעגל המשפחה. לכן, במקרה של החברה החרדית, המעגל המשפחתי והדינמיקות שבתוכו הופך לקריטי במיוחד, כי דרכו נבנית למעשה התפיסה הנשים, כשבמקביל אין אפשרות לגוון או לייצר חשיבה מחודשת באמצעות מפגש אישי ובלתי אמצעי עם נשים אחרות. המרחב הביתי הינו למעשה המרחב הראשוני בו מתעצבים תפקידי המגדר, והוא מוגטל בעיקר עליהם. מערכת היחסים של אם בן וצורך חברתי פטריארכלי ביצירת גבולות מתקיימים אצל אברכים חרדים בדומה למאפייני גבריות מסורתית. עם זאת, אם הנחוות בעיני בנה כדמות אוטונומית וסובייקטיבית משפיעה לחיוב על יכולתו כמרואיין להביא נשים כבנות אדם, בעלות צרכים ורצונות שאינם נגזרים רק מציפיות ורצונות גבריים. וזה התקיים בקרב המרואיינים שגם הקשרים עם האם הוגדרו כפחות טובים.
חשוב לציין כי המבנה הזה של גבולות וניכור מהאם שמייצגת את הנשי, מובנה באופן מנוגד וכותבי ליחסי קרבה ומשמעות שהציגו מערכות היחסים התוך גבריות של המרואיינים. למעשה, הדמויות הגבריות הופכות להיות משמעותיות בכל הנוגע לחניכה מגדרית של המרואיינים. מי שמסביר להם מה האישה, בפרט מה האישה האידיאלית או הנכונה, הוא גבר בוגר אחר, בן משפחה, עמית, בוגר או סמכות רבנית כלשהי מקרב הישיבה. השיחות על נשים בין חונך לחניך הם תמיד שיחות בעל פה. השיח הפנים-ישיבתי הוא פעמים רבות שיח סטריאוטיפי וסקסיסטי רך. כך לפחות עולה מתוך אמירות שהזכרו המרואיינים, למשל ראש ישיבה שצוטט כאומר שפעם חיפשו אישה והיום מחפשים חברה, כדברי ביקורת על כך שבחורים לא מסתפקים עוד בתפקידי האישה המסורתיים ורוצים גם יחסים של משמעות וחברות, ואת זה הוא דוחה בציניות. דרך אמירות כאלה בעצם מצופה מהבחורים להבין מי האישה האידיאלית ואיך הוא אמור להתנהל כלפיה. חשוב לציין שאותם שיחים סקסיסטיים ערכים אינם ייחודים רק למרחב הישיבה, ובכלל במרחבים הומו-חברתיים, מרחבים שבהם יש רק גברים, יש נטייה ברורה לייצר שיחים סקסיסטיים כל הזמן. באמצעות ההשוואה הזאת למרחבים כאלה כמו בצבא או בליגות ספורט, טענתי כי אותו של המרחב המשמעותי והעיקרי בחייהם, מרחב נטול נשים, יש בו כדי להסביר את שיתוק התפיסות הסטריאוטיפיות בצורה שהיא דומיננטית הרבה יותר. בלימים אחרות זה לא בהכרח עניין של תרבות או דת, אלא גם אולי עניין של מרחב פיזי. אין אפשרות לאברכים לחוות באופן ישיר נשים חרדיות שעוסקות בפעילות אינטלקטואלית או אפילו תורנית. דרך שני מרחבי הקיום של המרואיינים, מרחב הבית ומרחב הישיבה והכולל, מתקיים למעשה שימור פיזי יומיומי של הדימוי החברתי המסורתי כלפי נשים כמשויכות לבית וילדים, ובמקביל מנותקות מעולם הרוח ובשל כך נחותות. כדי להוסיף עוד אלמנט למלכוד הזה, אציין כי מאחר והבנה של הנשיות תואמת את התפיסה הפטריארכלית האירופאית כלפי נשים, זהות גברית גם היא יושבת על אותו ארכיטפ אירופאי. הדרת נשים מעבודה ופרנסה בהתאם לאידיאל החרדי ליטאי, לא רק שלא מהווה פלטפורמה ליצירת גבריות חדשה, כפי שניסו לטעון במחקרים שונים. אם מימוש הגבריות דרך פרנסת התא המשפחתי מהווה קונפליקט משמעותי בזהות הגברית של חברי הקבוצה, שמייצר חוויה של הקרבה, פגיעה וערעור מתמשך על זהותם כגברים. זו גם הסיבה שהמחקר מצא ששיחים של מרואיינים מתפנים ברובם בביקורתיות כלפי האידיאולוגיה החרדית הפורמלית, והיא נחת מחלוקת התפקידים האידיאלית בין גברים לנשים. הם רואים את האידיאולוגיה החרדית שלתוכה הם נולדו, אותה אידיאולוגיה של חברת לומדים ולא של גבריות מסורתית ומפרנסת, כחדשנית ובעייתית. ולכן ברוב המקרים הם מערערים עליה, מבקרים אותה, או לכל הפחות רואים בסוג של אילוץ לא טבעי. האתגור שמציבה זהות גברית חסרה מייצר צורך גם בשימור גבולות מגדרי תקיף. אסטרטגיה זו ייתכן ונועדה למנוע ערעור נוסף שיתווסף על הקושי שכבר יש לקבוצה הזו בהיעדר יכולת לפרנס. אותו שימור נועד למנוע מנשים חרדיות לנכס לעצמם עוד תכונות וזירות פעולה אותם המרואיינים תופסים כמקושרים אל הגברי, ובכך לערער עוד יותר את מעמדם החברתי והמגדרי. כמו שאמר לי אחד מהם ברגע של כנות, תחשבי, בתור גבר קיבל ארגז כלים מסוים, פתאום בעל לא מתחרה פה. תחשבי, פותחים את השורות בכל ישיבה, במקום רמים, מורים שמלמדים בחורי ישיבות, אפשר גם רמיות, הוא מרגיש מאוים פתאום. נקודת האור המשמעותית שכן חשוב לי להסגר, היא מתיחת הגבולות שהייתה אצל כל המרואיינים, כאשר הם נשאלו לגבי השאיפות האישיות שלהם כלפי הבנות שלהם. אם יש משהו שמהווה קונפליקט במחויבות לפטריארכיה החרדית, זה הילדות שלהם. רובם הם מוכנים ללכת את האקסטרה מייל, כמו שאומרים. למשל, לשלוח לאקדמיה במשפחות שמרניות מאוד, לעודד אותן לממש את עצמם אינטלקטואלית ואפילו בזירה תורנית. מצד שני, כולם הביעו חשש מההשלכות החברתיות שהמצב החברתי הנוכחי, נכון לעכשיו, לא מאפשר לעשות, גם לאברכים המעוניינים בשינוי כלשהו בסטטוס קבוע המגדרי. ולמעשה חריגה מאותם גבולות חברתיים קשיחים לא אפשרי מבלי שהילדות ישלמו תג מחיר חברתי כואב. לסיכום, עבודה זו רואה בדמיון ובקרבה שבין תפיסות ועמדות על נשים ונשיות בחברה המערבית, חילונית, לבין מרואייני המחקר, משום ערעור אפשרי על ההנחה המחקרית הרווחת הרואה בחברה החרדית כאחרת. כתולדה מכך נדרשת התמקדות מחקרית גם במכנים משותפים רחבים שמתקיימים ולא רק בחיפוש אחר הייחודי והשונה.
על מנת לבחון באופן פרטני ומלא תפקידם של מרחבים הומו-חברתיים בהבניות תפיסות מגדריות בקרב החברה החרדית, יש צורך בעיניי במחקר נוסף מעמיק יותר. ואם נדבר אופרטיבית, על מנת לקדם תפיסות מרוכחות יותר של תפקידי מגדר בתוך החברה החרדית, אנו נדרשות כאן להתמודדות כפולה. מחד עם חוויית הגבריות החסרה שאינה מגלמת את האידיאל הגברי ביניהם, ומובילה לביצור עמדות ותודעת איום. מידך עם מבנה חברתי קשיח שאינו מאפשר גם לגבר המעוניין לחרוג מהסדרים אלה לממש זאת בפועל. תודה על ההקשבה. תודה רבה לטלי.